היי חברים, אני לידור, אני רוצה להראות לכם משהו היום, לא קשור לצ'ילי אנטר, לא קשור לדברים כאלה בסגנון. אני רוצה באמת להראות לכם ולהמליץ לכם על קורס מקיף מאוד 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 זול, בסך הכל 97 שקלים, לחומר שלדעתי שווה, אומנם רשום פה 1,500, לדעתי זה שווה אפילו 2,000 שקל. אני אגיד לכם ככה, באמת באמת, אני אישית כבר ראיתי את הקורס, התכנים שיש שם, כל החומר הלימודי, השעות והזמן והידע שזה יכול לחסוך לכם, זה פשוט עצום. אני יכול להגיד לכם ככה, שאם אני אישית שנה אחורה הייתי מקבל את הידע הזה, הייתי היום במקום אחר לגמרי. ידע זה כוח, אני אומר את זה באמת בהכי ביטחון בעולם, ידע זה כוח. ויש לכם פה אשכרה קורס מתקדם ב-97 שקלים בלבד, זהו. קורס ששווה אשכרה, לפי מה שליאון אומר פה, זה קורס של אגב של ליאון דירקטוביץ', 1,500 שקלים, אני אומר לדעתי, זה שווה לפחות 2,000 שקל, יש פה חומר, לימוד רציני, מאוד מאוד מעמיק. אז ככה, למה אני בכלל ממליץ לכם על זה? אני אישית, אומר לכם אישית, אני משתמש באלי אקספרס, אני עושה דרופ מאלי אקספרס, אבל לא ברמה ממש ממש חזקה. כי אני עד היום לא הייתי מומחה לאלי אקספרס, ולא... בוא נגיד ככה, אני לא הרגשתי שאני וואו בזה, כמו שאני שואלת באמזון גרמניה, בריטניה, ארצות הברית וכדומה, וגם שם באמת עשיתי רווחים גדולים, כמובן בזכות הצ'ילי אנטר, בזכות הלאקי וורדס והרבה כלים אחרים, אבל כמו שאתם יודעים, ב-20 באפריל, eBay הודיעו רשמית, שהם פוגעים בדרופרים שעושים דרופ שיפינג מאמזון, כמובן רק באלה שעושים עבודה לא נכונה, לא עובדים לפי החוקים, שזה אומר כותרות, שזה אומר תמונות, שזה אומר אייטם ספציפיק, וכמובן שהכל מותאם לאיבה. רוב האנשים לא כאלה, וככה, אני רואה הרבה, הרבה פורשים, זה גם למה אני גם כל כך אכפת לי להראות לכם את הסרטון הזה, ולהראות לכם את הקורס הזה, כי המון המון פורשים, וזה מאוד מצער אותי לראות, שבמקום פשוט לעבוד עם זירה אחרת, או לעבוד עם ספקים אחרים מלבד האמזון, אנשים פשוט פורשים. אז אפשר פשוט לעבוד עם אליקספרס, אליקספרס אי אפשר לדעת, מאיפה שלחנו את המוצר, רשום China Post, לא רשום Amazon, כמו שאתם רגילים. זאת אומרת ש-eBay, הוא הקונה, לא יכול לדעת אף פעם שזה בא מאליקספרס. יותר מזה, הרווחים באליקספרס, $5 רווח זה לא מילה גסה, זה מאוד מאוד קל לעשות באליקספרס. המחירים מצחיקים. אם פעם המשלוחים היו לוקחים חודש וחצי, חודשיים, היום, בגלל משלוחי האי-פאקט, זה מגיע ממש במהירות C. אני יכול להגיד לכם שאני הזמנתי לעצמי, מעל אקספרס באי פאקט, זה הגיע אליי תוך שבועיים, ומשפחה מאמריקה הזמינו באי פאקט, הגיע אליהם תוך שבוע, עד כדי כך, זה מהיר. האיכויות של המוצרים עלו ברמה הרבה יותר גבוהה, המספרי מעקף באי ביי הם קריאים, זאת אומרת שבעצם הרבה הרבה מהבעיות שהיו פעם באלי אקספרס, בכלל מסחר מסין, נפתרו. זאת אומרת שאם אתם עכשיו משתמשים ולומדים את הקורס הזה לעומק, אתם יכולים פשוט למכור ברווחים חזקים מאוד. מספיק שיש לכם 20 מחירות ביום, $5 רווח, שאגב זה מאוד קל באלי אקספרס, זה $100 ביום, $3,000 בחודש. אז ככה, בקורס עצמו, מה שאני למדתי לפחות, מה שהספקתי ללמוד עד עכשיו, זה יש פה בעצם הרבה הרבה שיטות למצוא מוצרים עם אפס מתחרים. זה יש לנו בעצם שתי מצבים באיבה. או להראות בשורה שאנחנו במחיר הכי זול, ובאמת, אנחנו בעצם, מבחינת eBay, מבחינת הקונים, אנחנו ממש ממש מקודמים. יותר נכון, מבחינת eBay אנחנו יותר מקודמים, מבחינת הקונים יעדיף לקנות כמובן הכי זול, ועוד דבר, להיות היחידי. מי שמביא מוצר ייחודי, שונה, שאין אותו עדיין ב-eBay, eBay מקדמים אותו בצורה משמעותית. וזה מה שאנחנו לומדים בקורס הזה, זה לא רק לעלות מוצר, נעלה בלקים ונגמר, לא, אין דברים כאלה יותר, לא מעלים בבלקים אף פעם. אנחנו יכולים ללמוד בקורס הזה איך לעשות ביזנס פוליסי נכון. 99% מהמוכרים טועים, באמת, באמת, ברוב השיעורים שלי אני רואה שמלא מלא אנשים טועים בביזנס פוליסי, שזה הבסיס לכל ליסט. החיפוש והסינון, המחקר שוק המתקדם, יש פה המון שיטות סודיות למצוא את הספקים האלה שאף אחד לא נגע בהם, את המוצרים שאף אחד לא נגע בהם, שאם כל זה שלא נגעו בהם, עדיין הם באיכות מאוד מאוד טובה. יש פה המון תרגול מעשי, המחיר, באמת, המחיר פה זה מחיר שאני אישית לוקח להדרכה 180 שקלים. הקורס הזה עולה אשכרה פחות מההדרכה שלי, וזה קורס שלם. וכל זה, תכלס, רק ל-24 שעות הקרובות.
אז באמת חברים, אני מזמין אתכם ממש להירשם כמה שיותר מהר. כרגע הקורס עולה 97 שקלים אם תעשו את הקופון הזה, ולאחר מכן המחיר פשוט יעלה בצורה דרסטית, אז חבל. אז באמת חברים, אם אתם רוצים להצליח או אם אתם על סף פרישה, זה הסרטון בשבילכם. אלי אקספרס זירה מאוד מאוד, זה סליחה, ספק מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד זול, קל מאוד מאוד לתמחר במחירים מאוד זולים ולהיות תחרותי שם, קל להביא מוצרים ייחודיים, זה שוק שהוא לא חרוש, ואני מאוד מאוד ממליץ לכם להיכנס לקורס הזה, מחיר פשוט מצחיק. אני יכול להגיד לכם אישית, אני שנה לאחורה לא היה לי שקל, ממש שקל, אני אישית נפצעתי בצבא, ומאז הייתי בבית, לא אכלתי לזוז, לא היה לי שקל, ואז נכנסתי לדרופשיפינג, ומאז באמת התחלתי באמת להתקדם לאט ועוד ועוד ועוד, עד שהתחלתי באמת לגדול ולגדול ולגדול. לא היה לי כסף, לא היה לי אפילו את ה-97 שקל האלה בארנק באותו תקופה. אם היה לי, לא הייתי מאסס, והייתי קונה את הקורס הזה, והייתי לומד ידע, שאם הייתי יודע אותו לפני שנה, הייתי היום במקום שונה לגמרי. אז ככה זה באמת ממני אליכם שתדעו. עוד דבר, אתם מוזמנים להיכנס לקבוצה שלי, איבי דרופשיפינג, יוץ והכוונה להצלחה. יש פה המון טיפים, המון עצות חינמיות, וובינרים חינמים, לייבים חינמים, כמובן טיפים, עצות חינמיות. יש לנו כמעט 2,800 חברים בקבוצה, יש בפוסט הנעוץ באמת הרבה הרבה דברים, יש לכם את ה-50 מילים, מילות כוח לשיפור, לשיפור המחירות, Lucky Words, Chili Hunter, קוד קופון, אם תשימו את הקוד הזה תקבלו הנחה משמעותית לצ'ילי הנטר, מוציאי פידבקים, כל מיני תוכנות, דברים שקשורים לחישוב של רווחים באקסל, ממש המון המון דברים שיכולים להקל עליכם, וכמובן יש לכם פה באמת, באמת תמיכה מאוד מאוד חזקה מהמון המון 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 אנשים מהמומחים הכי חזקים בתחום. אז ככה, אני באמת ממליץ בחום על הקורס, יש לכם פה את מתחת הסרטון מהתגובות את הקישור אליו, באמת אני ממליץ בחום. אז בהצלחה לכולם, מישהו צריך כל דבר, אני אשמח לעזור הכי בכיף. אם יש לכם הצעות לעוד סרטונים, אשמח אם תגיבו. בהצלחה לכולם.